אני נולדתי באושוינצ'ים, זאת עיירה מאוד בעיניי דאז צבעונית ונהדרת. אני מאוד אהבתי ואוהבת אותה עד עצם היום הזה. עליתי ב-38 ארצה, אבל 7 קילומטר מהעיירה היה מחנה מוות, אושוויץ. הוריי נספו בשואה, שניהם. אחים ואחות קטנה נספו בשואה. העיירה לא הייתה אשימה בשום דבר. הגרמנים באו וקראו לאושוויץ עם אושוויץ. ומאז העיירה שלי ידועה לשמצה. שמה בבית תמיד ציירתי, תמיד, ותמיד פרחים. תמיד פרחים. היו הרבה פרחים בגינות של התושבים. אהבתי מאוד את הפרחים האלה. בבית האחותי הייתה הציירת, ואני הייתי זאת שהלכה בכיוון תיאטרון, והיא עברה את השואה והיא שרדה. ואחרי השואה היא אמרה לו, אני יותר לא רוצה לצייר, גמרתי. ואז הייתי יותר חופשייה, אני אוכל לצייר, כי היא כבר לא רוצה. התחלתי לצייר את המשפחה שלי, את הילדים, את אחיי ואחותי, את הפעילויות שלהם בתור ילדים, וציירתי אותם באופן מופשט, איך שהם שיחקו, איך שהם נסעו במגלשות, והייתה לי תקופה גדולה מאוד שעשיתי את זה גם בשחור לבן וגם בצבע שמן. אבל מלחמת יום הכיפורים זחל בי שינוי גדול מאוד. אני כבר לא ציירתי צבעים צבעונים, אני ציירתי בצבעים כהים ובסלעים. הסלעים האלה יש להם קצת אפילו דמיון לגופות. התחלתי לצייר דברים מאוד מינימליסטיים. זאת אומרת, היה הנושא, אבל מה שסובב אותו, משטחים. בין המשטחים היה תמיד נושא די עדין. אחר כך הייתה תקופה של פורטרטים. התעורר צורך גדול. צורך גדול פשוט לצייר את אותם הקרובים אליי שאני כל כך אוהבת, כי הם אינם, ואני רוצה עוד לראות אותם בעיניי אני. מאהבה עציתי את זה, מאהבה גדולה. ואז אני רציתי להתחיל לעשות שחור. רציתי פשוט להעמיד בפני אתגר, לראות מה אני יכולה להוציא משחור ושחור. איך אני, וזה הייתה אחת התקופות ואחת היצירות חשובות מאוד בשבילי.
בהיר אחד הפסקתי לצייר דברים מאוד כבדים וכהים, ואמרתי, אני רוצה לצייר בצבע, ואין כמו צבע פרחים. וכשאני רואה אותם, אפילו בעמק רפאים, אפילו על יד בתי קפה, כן? אז אני תקף ראשית כל רואה את הפרחים. אני לא רואה את הבית קפה או משהו, אני רואה את הפרחים. וזה יש לי מהעיירה הקטנה שלי, שהיא נהדרת. אני בת 100, ואני לא אוהבת את זה. אני לא אוהבת את זה. זה מבהיל. אני לא מפחדת מהמוות עצמו. מה שבעצם מזעזע אותי, שיש קבר, יש איזה בור, שמשליחים את הגופה לתוך הבור הזה, כאילו שאני עוד ארגיש שזורקים אותי לבור. ובכל זאת, אני מציירת כאילו שאני אחיה למצח. לא תמיד יש לי את הצורך החם לצייר, אבל בכל זאת אני מתיישבת ומציירת, ואז הרגש מתעורר, ואני כולי בציור, כולי.